בג"ץ מורד לפנות את כל תושבי מגרון. בנתיב האבות שבגוש הציון החל לפני זמן קצר, הפינוי של המבנה הראשון שצפו להרס. פסק דין מצפה כרמים הוא הישג חשוב מאוד. בית המשפט אישר את חוות דעתו של היועץ המשפטי לממשלה בדבר סעיף 5, שניתן להסדיר התיישבות שנעשתה בתום לב ובתמיכת המדינה. ארגוני השמאל הקיצוני הפסידו בלוחמת המשפט.